היום יש לנו הפתעה. יהודי שקיבל ברכה מהרבי ונולד לו בן אחרי 28 שנה, הוא הולך לספר לנו את כל הסיפור מהחל ועד קלה, ולא רק זה, יש לו גם וידאו איך שהוא מקבל את הברכה מהרבי לפני הרבה שנים, לפני שנולד הבן, ובזכות האמונה הקדוש ברוך הוא בירך אותו, והוא בא עכשיו לרבי לגוג את התספורת, את האופשן של הבן, רוצים לאחל לו מזל טוב ושיבא ממנו הרבה יידיש חסידש נחס, וכמו שראינו כאן נס, שנראה כולנו את הנס הכי גדול, הנס העיקרי, היסגלוס של הרבי מלך המשיח בגולה אמיצה שלמה, תקף ומיד ממש נאו. צונזה קובדן פאגניגן פורצשטלן פארנאילום הרב החוסיד רב דוד מרציאנו פון קיריית שמואל ארץ הקודש, שהגיע לכאן עם הבן, כמו שאמרנו מקודם, לחגוג את התספורת. מנחם מנדל קוראים לו. מנחם מנדל חיים. מזל טוב, מזל טוב שתגדל להיות חסיד, ירי שמיים ולמדן, שורים שלך יבואו הרבה הרבה יידיש חסידות שנחס מתוך הרחבה. שים את זה כאן. סידור השטנדר פאר מייק, את נשכנן הלו. השטנדר פאר מייק. גימה, מה אכפת לי? שבת. כן, נשאוצקין. איך אתה רוצה? לחיים לחיים. הסיפור של הילד זה חלק קטן מכל הניסים והנפלאות שהיו לי עם הרבי, לכן אני אתחיל את למעשה את כל השתלשלות של כל המאורות שהיו לי עם הרבי מלך המשיח. למעשה אני תמיד חשבתי שאני קרוב לרבי, התקרבתי ללובביץ' רק לפני בערך 35 שנה, אבל מסתבר שעוד הייתי ילד קטן, האבא שלי, עליו השלום, כבר קיבל מכתב מהרבי, הוא היה אדם לא כל כך בריא, והוא ביקש ברכה מהרבי, ואני זוכר שאת עצמי בגיל 9-10, שהוא מקבל תשובה לבדוק תפילין ומזוזות. זה נקודה שאני עוד זוכר, אבל עוד יותר מעבר לזה, הסבתא שלי מספר שבמרוקו, הסבא שלי היה הרב של העיירה שהם גרו בה, ובשבת התארחו אצלהם חסידים שבאו, לא היה מישהו אחר שהגיע למרוקו חוץ מחסידי חב"ד, והם התארחו אצלהם בשבת, והם ביקשו לא לאכול שום דבר, ביקשו תבשלו לנו ירקות, וזה מה שהם אכלו כל השבת. אז ככה שאני למעשה אני מתחיל לסגור מעגל שאני נכנס לחב"ד. את השירות הצבאי שלי אני עשיתי במשמר הגבול במשך 3 שנים, לאחר מכן חתמתי קבע והגעתי לחיל האוויר ושירתי באום חשיבה. זה למעשה מקום שיושב 20 קילומטר מהתעלה, שמשם למעשה אנחנו ידענו כל דבר שקורה במצרים. זה הר, שבהר הזה למעשה ישבנו מתחת להר במעליות של 5 קומות מתחת לאדמה,
אבל אפילו מנוע של טנק שהניעו אותו ליד התעל, אנחנו ידענו על זה. וכל מטוס שהניעו אותו לפני שהוא ימריא, כבר ידענו מה קורה איתו. במקום הזה ישבתי במשך איזה 4 שנים, עד שלצערנו עם כל הסכם השלום שהיה עם מצרים, ואז אנחנו פינינו את המקום ופיצצנו את כל ההר הזה. מחקו אותו למעשה משם, גילו את כל, ידענו כל מה שקורה בתוך מצרים. משם עברתי ושירתי ברפידים, עד שאת המקום הזה בהסכם השלום, שאין שלום, החזירו אותו למצרים, ואז אני השתחררתי, עזבתי את הצבא ונכנסתי לעבוד ברפאל. ברפאל עבדתי במעבדה פירוטכנית. מה שאני הצרתי ומה שאנחנו פיתחנו, זה היו בדרך כלל כל טיל שאתה מרים אותו לאוויר, בדרך כלל יש לו דלק שצריך להפעיל אותו ולהרים אותו. אז יש כמה שלבים איך מרימים את הטיל לאוויר. אז השלב הראשון שצריך לעשות, למעשה הוא הדבר הכי רגיש, והוא הכי מסוכן בחומר שמשתמשים לטיל. ואת הדברים האלה אנחנו עשינו. באיזשהו שלב, כשאני עובד בתוך רפאל, אני גרתי באקו, והסתובבתי ככה באחד הרחובות הראשיים של אקו, ואני רואה את בית חבד. ונכנסתי לבית חבד, כשאני לצערי עוד לא שומר תורה מצוות. נכנסתי, פגשתי תמה, מי שהיה שליח, שממש זה היה בתחילה, שנה ראשונה שהיה פתחו את הבית חבד, באקו היה הרב אוירחמן, נתן אוירחמן. ובאמת ככה הוא משך אותי, לאט לאט התחלתי להגיע לשיעורים, במשך איזה שנה שלמה, ואחרי זה הגיע לשם מישהו שבמשך משך אותי בצורה הכי חזקה, זה היה הרב שמואל פרומר מהקריות. ככה הדברים האלה נמשיכו בערך איזה 3 שנים, זה אנחנו מדברים שזה היה בשנת למד ח'-ט'. לאט לאט התקרבתי לחב"ד, ובשנת מ"א אני ברוך השם השתדחתי ושלחתי את ההזמנה לרבי, קיבלתי מכתב מהרבי לחתונה. עוברת שנה ראשונה, שנה שנייה, שנה שלישית, ואנחנו רואים ששום דבר לא קורה. נתחתנים, מה אנחנו רוצים? צאצאים. והדברים האלה לא קורים. ואז החלטנו שאנחנו נוסעים לרבי. בפעם הראשונה שהגעתי לרבי זה בשנת מ"ד. אני זוכר שאני מגיע לרבי בחלוקת הלקח, באותה תקופה עוד לא חילקו דולרים בימי הראשון. ובלקח אני ביקשתי ברכה מהרבי, והרבי אמר שיהיה בשורות טובות. וגם עברנו ביחידות הכללית שהייתה פה, וגם הרבי חזר על אותה, באותו אופן, ואמרנו שיהיה לכם בשורות טובות. חזרנו עם העניין הזה ואמרנו בעצמנו, קיבלנו ברכה ברוך השם, ובטח אנחנו עכשיו נראה את מה שצריך לקבל. דברים האלה לא קורים, ושלחתי מכתב לרבי, והרבי ציין וביקש שנדייק בטהרת המשפחה. ישבתי עם כמה רבנים והתייעצתי מה צריך לדייק, מה לא צריך לדייק, ואז ישבנו ולמדנו את הספר שנקרא דרכי הטהרה של הרב פרקש. אני ישבתי עם הספר הזה אולי במשך 30 שנה ולמדתי אותו, ואחרי זה הלכתי לרב פרקש לירושלים, ישבתי איתו במשך כמה שעות, עברנו דף דף, ככה שאני למדתי את כל ההלכות שמה בצורה הכי מדויקת שאפשר. אבל בינתיים לא קורה שום דבר, הגענו גם לרופאים ושום דבר לא קורה. ובשנת מ"ו נסעתי שוב פעם לרבי, נסענו שוב פעם, נסעתי כבר אז פעם שנייה נסעתי לבד, ושוב פעם הגעתי לרבי וביקשתי ממנו ברכה, והרבי חזר על אותה באותו אופן ואמר שלכם בשורות טובות.
חזרנו עם אותו עניין, חזרתי שוב פעם הביתה ואמרתי לעצמי, אם הרבי אומר, הרי אני תמיד שמעתי הרבה סיפורים חסידים, שהרבי אומר אין דבר, אם הרבי אומר משהו, אז זה מדויק, והוא רואה גם ראייה של 70 שנה. אבל בינתיים לא קרה שום דבר, אנחנו בינתיים הלכנו לרופאים, אפילו הגעתי לניו יורק פה לרופאים, והרופאים לא אמרו, אמרו שהכל עוד יהיה בסדר, אבל שום דבר לא קורה. הגיעה שנת תשמח ונסעתי שוב פעם לרבי. ושוב פעם עמדתי לפני הרבי, גם בחלוקת דולרים, גם בחלוקת הלקח, וכל הזמן פיגשתי והתחננתי שאנחנו רוצים ילדים. והרבי חזר שוב פעם על אותה תשובה, שיהיה לכם בשורות טובות. ועם זה חזרתי הביתה באותה שנה, והתפללנו כל הזמן שזה יקרה. בינתיים אני נמצא בעבודה ברפאל, והתחלנו לפתח, למעשה הסטילים של הספינות של חיל הים, שיוצאים ללב ים, ואם מזהה אותם האויב, בשביל להסוות את עצמם, יש שני דברים שהם עושים. מצד אחד הם יורים רימוני עשן להסוות את הספינה, מצד שני הם יורים נורים שיוצרים מצב שהמקם של האויב למעשה רואה כמה מטרות. במקום ספינה אחת הוא רואה מספר מטרות, אז הוא כבר לא יודע לאיפה, לאן הוא צריך, לאן לראות, אם הוא רוצה לראות איזה טיל או איזה משהו לכיוון הספינות. ואנחנו ברפאל ניסינו ליצור משהו שיעשה את שני הדברים ביחד, גם ייתן עשן וגם ינורים, על מנת שנעשה את הכל בשלב אחד. אני בעבודה, אני זוכר את עצמי ביום בזין בשבט, היה סיום רמב״ם, היינו ביד אליהו, חזרנו הביתה, חזרתי בשתיים, שלוש שנות בוקר, למחרת הגעתי לעבודה. אנחנו הכנו איזשהו חומר, איזו תערובת של כמה חומרים שיוצרים איזו ריאקציה, על מנת שיוצרים גם עשן, מצד שני אבל חום אדיר מאוד, שמעשה יוצר מצב כביכול שאתה מזהה עוד איזו ספינה בים. אנחנו לקחנו חומר של איזה 400 גרם, שהכנסנו אותה לאיזו תבנית, ואת הדבר הזה, כי הוא מאוד רגיש, אנחנו מכניסים את זה לאיזה מכבש בתוך מבנה מבטון. כשאנחנו את הכבישה הזאת של הגלולה הזאת של החומר הזה עושים כשאנחנו לא נמצאים בתוך המבנה, אנחנו נכנסנו חומר במש של איזה 400 גרם בתוך תבנית, שמנו אותו לכבישה, והוא למעשה יוצא, כמו שאנחנו רואים בתרופות, כדור מהפקה של לוחצים אותה ויוצא כדור, למעשה אותו דבר, באותו אופן אנחנו עשינו את הדבר הזה. כבשנו גלולה ראשונה, נכנסנו, חלצנו אותה, אני ועוד בחור אחד שהיה איתי, נכנסנו פעם שנייה, עשינו גלולה שנייה, בגלולה השלישית, שבאנו לחלוץ אותה, אני החזקתי את התבנית מתחת בידיים, והחבר שלי החזיק את התבנית מלמעלה, באנו לחלוץ, נוצר פיצוץ. מעוצמת הפיצוץ, המבנה הזה שאני הייתי בו, שתבינו, זה מבנה שעשוי מבטון, כשיש לו שני קירות פריצה משני הכיוונים, במידה ויש הדף גדול, שההדף ישתחרר החוצה. נוצר פיצוץ, מספרים שהדלתות משני הכיוונים של המבנה הזה, שהוא עשוי מבטון, עפו מעל 30 מטר לכל כיוון, כשאני ואותו בחור שהיה, אותו עובד היינו ביחד בתוך המעבדה הזאת. עכשיו, צריך להבין, נוצר חום אדיר, אני מסביר לכם שהרי אותו חומר שעשינו יוצר אש עצומה על מנת שיהיה חום גבוה, מצד שני גם עשן. עכשיו, כשאנחנו יושבים בתוך מבנה של בערך 10-15 מטר מרובע, והוא צריך למסך, העשן שנמצא באותו חומר צריך למסך ספינה של בערך איזה 30 מטר. אז אתם צריכים להבין כמה עשן היה בתוך המבנה הזה כשהוא סגור, ואנחנו שנינו נמצאים בפנים, אחרי הפיצוץ.
לקח מספר שניות, אני לא, אפילו לא יודע להגיד את ה, להגדיר את הזמן שהיינו בפנים, ואני לא הבאתי את ההכרה, לא הבאתי את ההכרה. ואני מחכה אולי שמישהו יבוא, יוציא אותי החוצה, וזה לא קורה. אבל באיזשהו שלב, כנראה זה מישהו שהצליח להיכנס לתוך המבנה, ראה אותי בוער. אני ממש בערתי, מי שלא רואה אותי כרגע, אבל יש לי הרבה קביעות בגוף. אף, אני ממש בערתי. הוא הצליח לחבוט את כל האש שהייתה עליי, אבל הוא יכל להישאר יותר בפנים, בגלל העשן הסמיך שהיה בפנים, הוא פשוט יצא החוצה, ברח, ניסה להביא איזה מסכה, בשביל להיכנס עוד פעם. אבל בדרך שהוא רץ, כנראה מהעשן שהוא גם נשם וזה, הוא נפל, ואחרי זה הוא שבר את הרגל, ישב איזה שלושה חודשים עם גבס בבית רפואה. אבל אני בינתיים מחכה שאולי מישהו יבוא לקחת אותי, אבל כי לא הבאתי את ההכרה, אני לא ידעתי מה קרה לי, גם לראות לא ראיתי. ובאיזשהו שלב, אני זוכר, אמרתי לעצמי, ריבונו של עולם, אני כנראה, זהו, ריבונו של עולם לא בא לקחת אותי. אמרתי שמע ישראל וחיכיתי, חיכיתי וזהו, כי אני צריך ל... והדברים האלה לא קורים. ואז באיזשהו שלב אמרתי, רק רגע, איפה הרבי? ואז אני זוכר לעצמי אומר, רבי תעזור לי, ובאותו רגע אני מרגיש שמרימים אותי ומוציאים אותי מתוך המבנה. הוציאו אותי מתוך המבנה, בינתיים הגיע האמבולנס, שלקח אותי ויעלו אותי לאמבולנס. אני לא הבאתי שום, את ההגרה אפילו לרגע אחד. אני יודע שאנשים ישבו איתי באמבולנס והרגשתי שכואבים לי הידיים מאוד, ואמרתי לאנשים, מה יש לי בידיים? כואב לי הידיים, אבל אף אחד לא יעז להגיד לי מה קרה לי. וככה אנחנו נוסעים, מגיעים בבית רפואה, מכניסים אותי, אני יודע לאן הכניסו אותי, הכניסו אותי לחדר ניתוח, כי אני מרגיש שהשכיבו אותי, שפכו עליי פולידין על כל הבטן, ולמה? כי העדף העצום שנוצר במבנה, אם אנחנו מסתכלים, במלחמה אחרי ששת הימים, הייתה משחטת שקראו לה משחטת אילת, שפגעו בה המצרים, ושם נפגעו הרבה מלאכים שקפצו למים וטילים שנפלו והתפוצצו במים. האנשים האלה נפגעו פשוט פגיעות פנימיות שלא ידעו שהם נפגעו. האנשים האלה לקחו אותם לבית רפואה ואחרי מספר ימים נפטרו, ואף פעם לא ידעו למה. רק אחרי זה הבינו שנפגעו להם איברים פנימיים כתוצאה מהעדף. לכן היה כלל, כל מי שנפגע במקום שהיה הדף, דבר ראשון שעשו זה פתחו את הבטן, עשו ניתוח, פתחו את הבטן, לבנות חס ושלום אם לא נפגע איזה פנימי, לדעת אם נפגע איזה פנימי לטפל בו. וזה בדיוק מה שעשו לי, מיד השכיבו אותי על ה... אני זוכר שאני שוכב על מיטה, מיד שפכו עליי פולידין, אני לא רואה, שוב פעם אני מדגיש, אני לא רואה, אני אספר לכם גם בהמשך מה קרה, אני לא רואה. שפכו עליי פולידין, כנראה... התחילו לגלח את ה... אם יש קצת שיער בבטן, כי הרי כשמנתחים הכל צריך להיות נקי וסטרילי. ואז אני רואה את הרופא, אומר, נו, הזקן שלי היה מפויח כולו והשרוף. אז הוא אומר, תגלחו את הזקן, אז אני אומר להם, תעשו לי טובה, בזקן לא לגעת. ובאותו רגע, מאותו רגע אני לא זוכר כלום, כנראה נרדמתי. כנראה שרבי גם לפחות על הדבר הזה שמר שסכין לא תגיע לזקן. זה היה בסביבות 11:30-12 בבוקר. אני יודע שהוציאו אותי מחדר ניתוח קרוב לחצות. מספרים שהם בערך טיפלו בי איזה 30 אנשי צוות. כי לצערי אני נפגעתי בכל האיברים הזוגיים שלי. אני נפגעתי ברגליים, אני ישבתי על כיסא גלגלים מעל חצי שנה. לצערי הידיים אתם רואים. בעיניים אולי אתם לא רואים, ברוך השם אני כבר רואה טוב, אבל היה נס גדול שלא נפגעתי, שהעיניים חזרו לראות. וכמובן האוזניים שלי נפגעו. אבל ברוך השם, גם על זה אני ממשיך להתגבר, וברוך השם אני שומע, לא 100%, אבל 80%. עכשיו, בזמן שאני נפצעתי, בבית חב"ד באקו, מיד ישבו על הטלפון, אנחנו מדברים על לפני 23 שנים. מיד התקשרו, ישבו כמה, בטלפונים עד שהרבי יענה להם, לבקש ברכה בשביל, לבקש ברכה בשבילי. אבל הראשון ששמע את זה והבין קצת יותר טוב זה היה שמואל פרומר, הרב שמואל פרומר. הוא בעצמו היה קצין בסיירת.
והוא ידע שהיה פיצוץ, הדבר הראשון שצריך לבקש ברכה זה על האוזניים ועל העיניים. הוא ידע שאם אני נמצא במקום כזה, בטח העיניים יפגעו בצורה קשה, והאוזניים יפגשו בצורה קשה. והוא מיד בעצמו התקשר לרבי, והוא קיבל מיד תשובה באותו, תשובה ש... שבדברים האלה ברוך השם יהיה ראייה והאוזניים ישמעו. מצד שני שם ישבו כמה שעות עד שהצליחו לקבל תשובה מהרבי בעכו, והתשובה שיצאה מהרבי הייתה לבדוק תפילין ומזוזות. היו לי תפילין שברוך השם אני אחרי שהתקרבתי אחרי זה לחב"ד, אז אני באמת בעצמי לקחתי סופר שכתב לי את התפילין, מפאת כבודו של אותו סופר, אני לא אגיד מי הוא. כתבתי תפילין, את הפרשיות, ואני בעצמי נתתי למישהו שאני סומך עליו, שיביא לי בתים לפני צביעה, על מנת שנבדוק אותם, שהם בהמה גסה, ושאין שום פגם בהם, ושהוא יסגור לי את הכל כמו שצריך. אז ככה שאני קניתי את התפילין, והסופר הגיע אותם, אני לקחתי אותם שוב פעם להגעה, ואותו היה, מי שנתתי לו לסגור את התפילין בבתים, זה היה בן דודה שלי בירושלים, הוא בעצמו גם הגיע אותם, והוא לא חסיד חב"ד, אז הוא נבהל בסדר הפרשיות ברבנו תם, שהוא לא סדר כמו אצל שאר, זה לא אותו סדר, אז הוא חשב שזה, יש כבר איזה טעות, אז הוא גם נתן את זה, היה לו חבר שהוא חסיד חב"ד, אז הוא גם הגיע את זה, וככה זה נסגר. ופה אחר, הרבי מוציא תשובה לבדוק תפילין ומזוזות. מיד לקחו את התפילין, אחרי שסיפרו לסופר מה קרה, שיבדוק את זה כמו שצריך, בדקו את התפילין של רבנו תם ורשי, ודיווחו לרבי. והרבי מוציא שוב פעם תשובה לבדוק את התפילין. שיוצאת תשובה פעם שנייה, אז חיפשו מישהו יותר מומחה, ושכבר יבדוק כבר את הבתים, עם חלילה הבתים כמו שצריך, והרצועות, ואם הן לא פרודות, לבדוק כמה שיותר. ועשו שוב פעם בדיקה, ודיווחו לרבי. והרבי מוציא שוב פעם תשובה, לבדוק את התפילין. אנחנו מדברים על פעם שלישית. לקחו את זה, אני שוב פעם לא יודע למי הם לקחו את זה, אבל אני יודע שלקחו את זה שוב פעם לסופרים והסבירו להם מה קורה ושיבדקו את זה כמו שצריך ובדקו את הכל והחליפו רצועות ועשו כל מה שאפשר לעשות אחרי שיוצא תשובה פעם שלישית מהרבי. ושוב פעם מדווחים מהרבי, והרבי מוציא שוב פעם תשובה לבדוק את התפילין. רבותיי, פעם רביעית הרבי מבקש לבדוק את התפילין. הרבי יושב פה ב-770, אנחנו נמצאים בעכו אז, ולא ידעו מה לעשות. אבל שם דבר לפני 23 שנה, זה היה ממש בחיתולים שהתחילו לבדוק תפילין במחשב. המכון היחיד, מקום שיחיד שבדקו בארץ אז, זה היה המכון של הרב לנדו. הוא התחיל לבדוק את התפילין עם מחשב. ואז לקחו את התפילין לשם, בדקו אותם, ואנחנו מוצאים ברבנו תם שחסרה מילה שלמה. מי שדחקה רוצה לדבר ומבקשים ממנו לצאת החוצה, זה מאוד מפריע. מילה שלמה חסרה. מי בכל אדם? עד בהמה היה כתוב, במקום מי בכל אדם עד בכל בהמה. יש את הצילום הזה פה, אם תרצו אחרי זה אני אעלה לכם, יש לי ממש את הצילום של אותם תפילין. אנחנו רואים, הרבי יושב פה בחדר שלו, והוא רואה מה שעשרה או 15 סופרים שלא הצליחו לראות, הרבי רואה את זה. זה מה שאנחנו אומרים, שהרבי רואה כל דבר גם 70 שנה קדימה. ואז באמת כתבו לי פרשיות אחרות, סידרו את הכל, אני בינתיים אחרי הניתוח, עוברים 4-5 ימים, אני זוכר כל הזמן אני אומר כואבים לי הידיים, ואף אחד לא יעז להגיד לי שאיבדתי את הידיים. ואני זוכר במוצאי שבת אשתי יושבת לידי ואומרת לי, דוד,
כמה אפשר לחבות את זה, חיפשו להביא פסיכולוגים, פסיכיאטרים, מישהו הולך להתמודד, מה להגיד לי? כי אני בינתיים, העיניים שלי היו חבושות. בינתיים, המצב היה מאוד לא כל כך פשוט גם בעיניים, כי הם הפגיעו בצורה כזאת שהם ממש תפרו לי את העיניים בלייזר. ואז במוצאי שבת היא אומרת לי, דוד, אין לך ידיים. אני אולי לא הקלתי את זה, אז לא הבנתי מספיק, אני גם לא ראיתי. אני זוכר אחרי זה ביום ראשון או שני, באים פעם ראשונה, פותחים לי את התחבושות בעיניים, ואז אני רואה את אותה, את מנהל המחלקה, הפרופסור של אותה מחלקה, פרופסור ברננס, פותח לי את העיניים, ואז אני אומר להם, או, אני רואה איזה משקפיים מרובעות, אז הם כולם ממש סמכו שהנה אנחנו, לפחות בעיניים אנחנו כבר, רואים שהכל מתחיל להיות בסדר. אחרי מספר ימים אני זוכר שהם ניסו ככה לקלח אותי או משהו, ואז נכנסו מים לאוזניים ואני התחלתי לצרוח, ואז הם הבינו שגם האוזניים נפגעו בצורה לא פשוטה. צד אחד עור התוף נפגע לגמרי, יצא, ובצד השני היה נקב גדול באוזן, ועצב השמיעה נפגע. לוקח לי כמה שבועות עד שאני מתחיל להבין מה שקורה לי, ואז אני אומר לעצמי, או שאני יושב על כיסא גלגלים, או שאני רוצה להשתקם. ואז אני מחליט שאני יודע שצריכים להשתקם, ואז מתחילה מלחמה. מלחמה של לחזור, לא פשוט, אני יושב בצורה כזאת עם כוויות קשות. צריכים להבין, אני ישבתי במחלקה של פלסטיקה במשך מספר חודשים, כל הרגליים שלי שרופות בצורה מאוד נוראית, ממש ראו רק עצמות ברגליים. וככה אני במשך שנה שלמה מתמודד בשיקום, שם פרוטסות על הידיים, חליפות לחץ ברגליים, ואחרי שנה בדיוק אני חוזר לעבוד ברפאל. כמו שאני עם המצב הזה, אני חוזר לעבוד ברפאל. אבל אני אתחיל לחזור לעבודה, אבל אני לא שוכח שאנחנו בעל ואישה וצריכים גם צאצאים בבית. ובתשנון, ביוטט בחשוון, זה היום שישי, נחתתי פה בניו יורק ואני מגיע ל-770 ואני מתקרב ל-770 ואני רואה שפה הכל ריק. אני אומר, מה קורה? איפה כולם? מי שזוכר שהרבי אחרי הסתרקות של הרבנית, גם שעברה השנה עוד המשיך להתפלל חלק מהשבוע בבית. ואז אמרו שהרבי מתפלל בבית. היה לי קשה ללכת, אבל איך שסחפתי את עצמי, הייתי עם חליפות לחץ וסחפתי את עצמי, הגעתי עד לבית של הרבי. ואיך שאני מגיע למדרגות, אני מסתכל למעלה, שבת מסדר, סוגר את הדלתות. אמרתי, מה אני אעשה? אבל בכל זאת עליתי למעלה, עם שתי הברזלים האלה, דפקתי ככה חזק בדלת. הם פתחו, ראו אותי, או שרחמו עליי, שהתביישו ממני, אבל נתנו לי להיכנס. נכנסתי, הרבי עוד היה בחדר למעלה, מי שזוכר, רואה בווידאו, מי שראה, הרבי היה בחדר למעלה, בקומה השנייה. אני נכנסתי, נדחפתי, עמדתי ממש, הגעתי עד ליד המעקה שהרבי יורד מלמעלה, מהחדר שלו למקום שהתפללו למטה. ואז הרבי יורד, נעצר לידי, מסתכל עליי, נותן לי ככה עם היד, והולך למקום של התפילה. ואז באמת עמדתי מאחורי הרבי, אני לא התפללתי שם, אבל עמדתי מאחורי הרבי במשך כל התפילה. מגיע יום ראשון, שזה חלוקת הדולרים, אני יושב פה ממש בשורה הראשונה, בפינה, ומתפלל. כשמסתיימת התפילה, אני תופס את הרב קליין, אני אומר לו, אני לא יכול לעמוד פה בתור הזה של ה... קשה לי לעמוד, מה עושים? הוא אומר לי, איך שמסתיימת התפילה, תדפוק לי על החלון של המזכירות. באתי אני ואשתי, דפקתי לו בחלון, הוא פתח לי את הדלת, ועמדנו שם ליד המעלית, שהרבי יוצא להתחיל לחלוקת הדולרים, עמדנו שנינו כשהדלת עוד סגורה, לפני שפתחו לכולם את הדלת.
הרבי פותח את הדלת, אנחנו מתקרבים אליו, ואז אני, הרבי נותן לנו דולר לי, ולי, דולר אחד לי, דולר אשתי, ואומר להם שיהיה בשורות טובות, ואני אז מבקש מהרבי, אני אומר, אני ברכה לרפואה שלמה, ואני רוצה הבטחה מהרבי לילדים. אמרתי, אני לא זז משם בשביל את ההבטחה. ואז הרבי מושיט לי דולר שני, ואומר לי, ויהיה זה בשביל הילדים שיוולדו. ואחרי זה נותן דולר נוסף לאשתי, וחוזר על אותו, באותה אופן, ויהיה זה בשביל הילדים שיוולדו. כשמקבלים כזאת ברכה, יצאנו, אנחנו ידענו שאנחנו, אני זוכר עוד שישר ביקשתי מהרב קליין, מהרב בלבר גרון, לשאול את הרבי אם אני יכול לקנות עגלה. ובאמת יצא תשובה, אני זוכר, קנינו עגלה של תינוק, יקחנו אותה מפה, וקנינו בגד דברית. ככה, עם כזאת, עם דבר כזה, לא היה לי איזשהו ספק שאני, שיהיה משהו אחר שלא יהיה דבר כזה. ועם זה נסענו לארץ. עוברת שנה, ועוברת עוד שנה, ועוברת עוד שנה, בינתיים אנחנו מגיעים לרופאים, ושום דבר לא קורה. עברו במרך אולי עשר, אני כבר הגענו למעלה לעשר שנים, ואני זוכר, גיסתי נולד לבן. ואז אני אומר לי, אשתי, תשמעי, יש לנו בגד יפה של בית, תתני לה, שתלביש את הבן שלה, מה? שיעשו בית ויחזירו לנו את זה. זה באמת מה שעשינו, נתנו לה את זה וקיבלנו את זה בחזרה. להגיד לכם שלא היו לנו נפילות ולא היינו מיואשים, זה לשקר. אבל מצד שני, הרבה סיפורים ששמעתי, של דברים שקרו אצל הרבי, שאנשים חיכו עשרות שנים לכל מיני דברים, לאו דווקא אנחנו מדברים על ילדים, הדברים אחרים שהרבי ראה אותם, אז אמרתי, אם הרבי אמר, אז הדבר הזה בטח חייב לקרות. וככה אנחנו ממשיכים כמעט 18 וחצי שנים. ויום אחד אני עובר ברחוב, אני כבר גר בקריית שמואל, ולא רחוק מהרב שמואל פרומר, ואני אומר לרב שמואל פרומר, מה יהיה? מה יהיה? מה יהיה בסוף? אז הוא אומר לי, אני לא יודע איך יהיה ומה יהיה, אבל מה שרבי אמר חייב לקרות. ובאמת עברו 3-4 חודשים ואנחנו מתחילים לשמוע בשורות טובות. מספר ימים לפני הלידה, בקף, בקף ה' תשרי, אני אצל הרבי הרייתי הרבה פעמים, אבל לחלום את הרבי אף פעם לא חלמתי. בקף ה' בתשרי אני זוכר את השעון מולי שאני שם את הראש שלי על המיטה, 12 בלילה בדיוק. ומיד נרדמתי, הייתי עייף, מיד נרדמתי. אבל אני חושב שזה היה, כל השינה הזאת הייתה בדיוק 5 דקות. אני יושן, אני רואה את הרבי מחלק לקח. אני רואה שורה של חסידים בתור, ואני לא נמצא בתור, אני בצד של התור. עוברים, מקבלים מהרבי, והרבי כותב אומנם כתיבה וחתימה טובה, לשנה טובה ומתוקה. אני באמצע התור מחליט שאני נכנס גם לתור להגיע לרבי. כשאני מגיע לרבי, הרבי לא רוצה לתת לי לקח. אני הכברתי, אמרתי מה קורה פה, למה הרבי לא רוצה לתת לקח? וזזתי הציטה, כי הרבי המזיז, אמרתי תזוז. וככה נעמדתי. הרבי גמר לחלק את הלקח, היה לו קרטון. מי שיצא לו להיות בחלוקה של לקח, היו קרטונים כאלה מרובעים, שהיו בהם חתיכות מרובעות של העוגה שהרבי חילק. הרבי הרים את הקרטון הזה והסתובב. ואני אומר, איך יכול להיות שאני לא מקבל לקח מהרבי? פתאום הרבי מסתובב, נותן לי חיוך, שאתם רואים את זה בווידאו, את החיוך הזה שרואים תמיד בווידאו, אני חושב שזה יותר מזה. מחייך אליי בצורה שאי אפשר לתאר אותה, וקורא לי. ואז הוא מניח את המגש הזה ונותן לי עוגה, לא כמו שכולם מקבלים, זה היה ממש כמו תבנית. עוגה שלמה,
ואני רואה שהיא מרוחה יפה בשוקולד, ונותן לי אותה ביד, עם חיוך. וזה פה התעוררתי. אני אגיד לכם שבאותו יום, לא ישנתי כבר אותו לילה. חיכיתי לבוקר, תשתי לא רציתי להעיר, אבל לא ישנתי כבר בלילה. בבוקר שסיפרתי את זה לאשתי, אמרתי, מה אתה רוצה? נו, זה כנראה ההוגה שאנחנו נקבל. ובאמת, בג' בחשוון, נולד מנחם מנדל חיים. הוא נולד 2.5 קילו. הוא מבחינת, אולי צריך להיות אפילו בפגיע. אבל הם פתאום חששו, פתאום באנו לתת לו לאכול, והיה לו קשה לבלוע, אז העבירו אותו לפגיע. עברו 6-7 ימים, כשאנחנו צריכים להוציא אותו בזמן, בגלל שהוא היה פגיע, להוציא אותו בזמן בגלל לקראת הברית, ויומיים לפני הברית הוא מקבל צהבת. אז הרופאים חיכו עוד יום, אני דיברתי מיחד גם עם המוהל, אז הוא אומר, תשמע, אני אעשו לו בדיקה עוד מחר, נראה אם הצהבת יורדת, אז לא תהיה לנו בעיה לעשות לו ברית, ואם לא, למחרת הצוות עלתה עוד יותר גבוה. הוא אומר לי, אם זה ככה, זה בלי שנדחה אותה, אנחנו לא יודעים מתי, נחכה שיגמרו, יש הלכה, אחרי שילד מתרפא, יש עניין של 7 ימי החלמה, ורק אחרי זה תהיה הברית. וככה אנחנו לא יודעים, אפילו לא חשבתי על זה, לא הסתכלתי, איך הדברים מתגלגלים, שבסופו של דבר הברית היה בכף א' חשוון. ואנחנו היינו אצל הרבי, בדיוק 20 שנה לפני כן, באותו תאריך שקיבלנו את הברכה מהרבי. אני המשכתי לעבוד ברפאל, אבל עברו אולי 15 שנה מאז שנפצעתי והחלטתי שאני צריך לפרוש. ברוך השם, מנחם בן חיים כבר בגיל 3, עשה תספורת. אני החליט שאני עוזב את... אני עוזב את רפאל, פורש לגמלאות. נכנסתי, התחלתי ללמוד בכולל בקריות, אבל כנראה שלצערנו יש הרבה משפחות שהמצב שלהם לא כל כך קל. ואז אני זוכר באופן אישי, אבל התחלתי לאיזה משפחה שנתקלתי בהתחלה לעזור להם מבחינה כלכלית באופן אישי. ונתקלתי אחרי זה בעוד משפחה, ואחרי זה בעוד משפחה, אז כשראיתי את הדברים האלה קורים, אמרתי, את זה אי אפשר להשאיר. ואז החלטתי שאני מקים גמ"ח. אז יכול להיות שאולי עם ידיים אפשר לעשות את זה, אבל עם הראש ועוד עם כאן אנשים שאפשר לעזר בהם אפשר לעשות דבר כזה. וברוך השם היום, אנחנו משתדלים לעזור למשפחות מהרווחה, שזה מאות משפחות בחודש, וגם המשפחות ששייכים לאנש, זה עשרות משפחות שמדי חודש אנחנו עוזרים להם ברוך השם, במה שאני כן יכול לעזור, זה שאני יכול לגייס קצת כספים ולעזור להם ברוך השם, לגמור את החודש גם מבחינה כלכלית, שיהיה להם מזון בבית. לחיים לחיים. יחי אדוננו, מורנו ורבנו, מלך המשיח לעולם ועד.